בואו נצרף אלינו עכשיו את סיוון משיח. אנחנו מדברים כאן כל הזמן על הישראלים שמצילים אותנו, אז סיוון היא ללא ספק אחת מהן, פרמדיקית מתנדבת באיחוד הצלה, שיצאת למעשה מהבית ביום שבת. נכון מאוד, ערב טוב. מה הייתה הזירה הראשונה שהגעת אליה? הזירה הראשונה שהגעתי אליה הייתה באזור כינוס מסוים. התחלנו בעצם לקבל שם פצועים בחבירה מול כוחות הצבא. במקרה הזה זה היה חייל, ירוי, לא קשה. היינו טיפול מציל חיים בשטח, והוא פונה לבית חולים, וזאת השם, אני מאוד מאמינה שהוא גם יתאושש מזה. אנחנו נקווה, ומאז בעצם עברת בימים האלה בין זירות צבאיות, אבל אני התרגשתי לקרוא שהצלחת להציל שם חיים, להוציא משם אנשים חיים. תספרי לנו קצת. קודם כל אני חייבת להגיד שאנחנו רק שליחים. אנחנו לא עושים שום דבר בכוחות עצמנו. יש לנו זכות מאוד גדולה להיות בהצלת חיים. היינו באזור מסוים, בכפר עזה, ובאמת משם זכינו לטפל בשתי תינוקות מאוד חמודים, בני שנה תאומים, שלצערנו הרב, ההורים שלהם נרצחו בתוך הבית, והוציאו אותם אלינו, אחרי זמן כלומר, מאוד ממושך שהם שארו בממד. את מוצאת, התינוקות הושארו בממד, וההורים שלהם... כוחות הצבא מצאו, כן, כוחות הצבא מצאו זוג תינוקות תאומים בנים, בני 10 חודשים, שההורים נרצחו לידם בממד. שיודעים כמה זמן הם היו לבד, תינוקות בני 10 חודשים? אנחנו מבינים שזה שעות, כי כשמצאנו אותם, אז הם היו מאוד צמאים, מאוד רעבים. וואו. היה צריך להחליט להם טיפול. שפולים הייתה צריכה לעשות לילד שלה, אבל היא כבר לא יכולה. ומה מצבם? אני מאמינה שטוב, אני... בוא נגיד, הם בני 10 חודשים, אולי הם לא כל כך מבינים עדיין, אבל פינים אותם לבית חולים סורוקה. עד השכנים הצטרף לפינוי ולקח עליהם איזשהו אפוטרופסות זמנית. וכולי תקווה שמשפחה ומי שיכול לו, דאג לגדל אותם. ההורים שלהם כבר לא יכולים. זה שובר את הלב. את יודעת, אני חשבתי על הטיפול שאתם נותנים תחת אש, ואני רואה את ההתרגשות שלך כשאת מדברת על, על הילדים האלה שמובאים אלייך. ואת אומרת, כל אימא, הלב שלה היה נקרא. כן, אני יכולה להגיד לך שחזרתי באותו לילה הביתה, פשוט רציתי לילדים שלי אחד-אחד, את הפריבילגיה הזאת, לנשק אותם, לחבק אותם, להסניף את הקטנה שלי, שזה משהו... אני לא יכולה לתאר לך מה ראינו שם, לא יכולה להסביר לך את הזוועות. כמה הורים לא יזכו יותר לחבק את הילדים שלהם, כמה ילדים נרצחו, כמה... אני לא כל כך יודעת כמה הקהל יכול להקשיב ולדעת ולהכיל, אבל ילדים, תינוקות, נשים, גברים, אילו אני פיזיותרפיסטית שיקומית במקצוע שלי, העולם שלי זה העולם המיוחדים, הילדים המוגבלים, והיינו אפילו אישה מבוגרת על כיסא גלגלים שנרצחה על כיסא הגלגלים שלה. הלב בוכה. המראות פה הם, הם קשים מאוד. כן. אנחנו, באמת יש לנו את המזל למול הזוועות שאת מתארת לפגוש גיבורים כמוך, לא פחות מזה, שנכנסים לשם ועושים את עבודת הקודש ומעניקים טיפולים מצילי חיים תחת האש ועוזבים בבית את הילדים שלהם. יש לך 5 ילדים בבית. נכון, יש לי 5 ילדים מקסימים, מתוקים, שמשמור אותם, ובעל מקסים, שנותנים לי את הלגיטימציה ואת האפשרות המלאה לעשות את מה שאני עושה, ואת הגב. יש לנו קהילה מדהימה שתומכת בנו ומבשלים לי אוכל לילדים שלי, עם ישראל במנות יפארתו. ובאמת מה שנעשה פה, מה את אומרת? הקהילה באלעד, רציתי להוסיף. קהילה באלעד, קהילת משכנות מריה והדתי לאומי בכלל, הציבור שלנו, נשים מדהימים. שמבשלים לי ומחבסים לי בבית ודואגים שהילדים שלי יהיו פינוקים כדי שאני אוכל לבוא לכאן. מה שהיה פה זה הצלת חיים אמיתית, אמיתית. שיתוף הפעולה בין איחוד הצלה לבין הצבא היה מעורר השתאות. חברנו לקוחות, פשוט הוצאנו פצועים אחד אחרי השני מתוך התופת.
חיילים פצועים קשה. לחסוך את התיאורים מהקהל באמת, כי לא כל אחד יכול להכיל את מה שאנחנו ראינו. ופינינו אותם. אני באמת כולי אמונה גדולה. לפחות מי שטיפלנו, זכה להינצל. מצד שני, לצערנו הרב, עשרות חיילים, מזלם לא שפר עליהם. הם סיימו את חייהם בדרך הכי נוראית שיכולה להיות. כן. סיוון, אני מבקשת ממך שתשמרי על עצמך, ואני מודה לך מאוד שדיברת איתנו, ומודה לך מאוד על העשייה הרבה שלך שם. תודה רבה. תודה רבה.